לב הבעיה המאשנת ממש לנגד עינינו. זהו מרכז בייג'ין על נחילי התנועה העצומים שלה. מדהים לחשוב שבעשור הקודם נסעו כאן בעיקר באופניים. ואלה העורקים המאושנים. אנחנו מעל מחלף האוטוסטרדות הגדול בעולם כאן בלוס אנג'לס, נושא את הדגל של הרס העיר וקידוש תרבות הפרברים, תרבות המכונית בעצם. הגוף העולמי הזה חולה כי העיר שלו חולה. בדור הבא, המחלה עלולה להחמיר. רוב בני האדם בפעם הראשונה יחיו בערים. ערים חולות עניות כמו מומבאי שבהודו, אולי העיר המזוהמת ביותר בעולם. או ערים חולות עשירות כמו לוס אנג'לס, אשר בגלל גישה אנטי-סביבתית הבריחו את האוכלוסיות החזקות לפרברים ונותרו מוקדי מצוקה ופשע. אבל אנחנו נראה שאפשר גם אחרת. נראה לכם מערכות תחבורה סופר מתקדמות כמו הרכבת המגנטית הזאת בשנחאי. תראו את הדבר הזה, יעיל, נקי, מרשים, מושלם. נבקר בערים הכי ירוקות בעולם, ערים נכונות כמו פורטלנד שבמערב ארצות הברית, עיר עם חשיבה סביבתית כל כך מרשימה, המצטיינת באמריקה, ויחד עם זאת כל כך פשוטה והגיונית. אז העיר שלנו, כמו שמוכיחים כאן בטוקיו, העיר שלנו ממש לא עבודה. הפתרונות כולם הם בהישג יד. צריך רק להחליט. להחליט, להתעשת. העיר הזו, קוריטיבה, עיר של 3 מיליון תושבים בדרום ברזיל, היא המקה של הסביבתנים. עשרות שנים מדברים עליה הפעילים בדבקות כמעט דתית כמודל לעיר האידיאלית. שנים חלמתי לבקר כאן, רציתי לראות את הפלא במו עיניי, לבחון מקרוב האם היא באמת עיר כל כך מושלמת. האם דווקא כאן, בדרום אמריקה, לא באירופה ולא בארצות הברית המפותחות, נמצא הפתרון למהפכה האורבנית שעובר עכשיו העולם. כמוני, עולים הנה לרגל ארכיטקטים ומהנדסי תחבורה, מתכנני ערים וסוציולוגים, והכל בשאיפה לפגוש איש אחד. שלום, שלום. שלום, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. ברוכים הבאים. תודה, תודה. It's all I know. יהודי שופע חיוכים ופתוח כפי שרק ברזילאים יכולים להיות. איש שחולל כמעט לבדו מהפכה שמשפיעה על העולם כולו. מהפכת קוריטיבה פרצה בשנות ה-60. לרנר היה אז אדריכל צעיר וקיבל על עצמו את המשימה לתכנן מחדש את העיר שנקלעה לבעיה. קוריטיבה, כמו אין ספור ערים אחרות בכל העולם, עמדה בפני הכרעה גורלית. העיר גדלה, התרחבה, והייתה בדרך להפוך לעוד כרך מזוהם, אסון תחבורתי פקוק ממכוניות, עם הפרדה חדה בין מגורי עשירים לבין שכונות עוני מוכות הזנחה ופשע. אבל לרנר, שכיהן שנים ארוכות מאוד כראש העיר וכמושל, החליט שאפשר אחרת. שמה שקורה ברוב הערים, גם אצלנו, איננו גזירת גורל. שאפשר לעשות עיר אחרת גם כאשר העיר היא ענייה במדינה ענייה. החליט וביצע. אנחנו בלב של קוריטיבה, במדרחוב הגדול, מקום המפגש המרכזי של העיר הנעימה הזו, וכאן ממש התחילה המהפכה הגדולה. פעם זה היה הכביש הראשי של מרכז העיר. כאשר לרנר נכנס לתפקידו כראש העיר בתחילת שנות ה-70, ההחלטה הראשונה שקיבל הייתה לסגור את הכביש הזה לתנועת מכוניות, והוא עשה את זה תוך 24 שעות, וכך בעצם נוצר המדרחוב הראשון בעולם. We did it to make it very fast, to avoid juridical demand.
I asked my director of public works, we need to do it in 48 hours. He told me, you're crazy. So, tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tá bom. Tudo bem, tudo bem. We started Friday night and we finished Monday night. Let me ask you this. Como vai? תודה רבה. באותם ימים רחוקים של מהפכה עירונית בקורטיבה, רק מעטים ראו את התרומה הכל כך חשובה של העיר, של החיים בעיר, לאחד המאבקים החשובים בעולם היום, המאבק במשבר הסביבתי, בהתחממות. כאן הכל התחיל. לפני 10 שנים, באולם הזה בקיוטו שביפן, גובשה אמנת קיוטו למאבק בהתחממות העולמית. מאז ועד היום זה הבסיס הבינלאומי לכל הפעילות נגד קריסת האקלים, באמת שדי מרגש להיות כאן. אלא שמאז ועד היום היעדים של קיוטו לא הושגו. העולם לא עמד באתגר, וקיוטו נותרה בגדר משאלה בלבד. ותוצאות המשבר הסביבתי כבר הולמות בכל פינה. המסת הקרחונים בערים יוצרת כבר עכשיו שיטפונות בלתי נשלטים, כמו כאן, בעמק היאנגצה בסין המנקז את צפון ההימלאיה. אנחנו במקום שסובל מנזקי המדבור החמורים ביותר בשטחי האיחוד האירופי. כאן האיים הקנרים של ספרד. בעבר הטרסות הללו היו פורחות, ירוקות. עכשיו הכל התייבש והאדמה הזאת כבר לא ראויה לגידול של שום דבר. אנחנו ביערות הגשם של דרום מזרח אסיה, הריאות של העולם. אלא שבכל שנה מושמד ברחבי העולם שטח יער כזה השווה לשטחה של בריטניה כולה. כך נראה פח זבל עולמי. ציוד אלקטרוניקה, מחשבים, מכשירי חשמל, מכל העולם, מגיע הנה לדרום הודו למזבלה הזו. למה כאן? כי כאן מעלימים עין. If we go along the way we're going right now, the only polar bears your kids are ever going to see are going to be in the pages of National Geographic, because we haven't even begun to tackle this problem. There's a lot of green hype, a lot of green buzz, a lot of green bubble, I call it, but actually nothing very much has happened at all. אל מול האסון הזה הולכת ומתגבשת תפיסת עולם חדשה. בעולם של הדור הבא, התפיסה החדשה הזאת תהיה אחד הבסיסים לצורת חיינו. מילת המפתח בסיפור הזה היא קיימות. נשמע קצת מוזר המונח הזה, קיימות. אבל האמת היא שהעיקרון מאוד פשוט. כמה שפחות פגיעה בסביבה וכמה שיותר חיים טובים לכולם. הדרך לקיימות, לקיים סביבה תומכת חיים גם לדורות הבאים, עוברת בעיר. המגורים בעיר מונעים את הרס השטחים הירוקים. קוראים לזה תביעת רגל אקולוגית. מי שגר בעיר, בבית משותף כמו רובנו, הוא בעצם פעיל הסביבה החשוב ביותר, כי הוא פוגע הכי פחות בסביבה, בהשוואה למי שגר בבית צמוד קרקע בפרוור קטן. הוא אולי מוקף בטבע, אבל הוא הורס את הטבע. ובעניין איכות החיים, מי שחושב שבעיר הגדולה פחות טוב מאשר ביישוב קטן, כדאי שיחשוב שוב. עיר אמיתית היא עיר צפופה, וזה לא בהכרח דבר רע. להפך, ועומקו כאן, היא פשוט הדוגמה המושלמת. מיליוני אנשים מצטופפים כאן על שטח זעיר ונהנים מאיכות חיים ורמת חיים מהגבוהות בעולם. והנוף הוא פשוט עוצר נשימה. עכשיו הוא רגע האמת של העיר. אנחנו חיים בתקופה היסטורית. השנה, לראשונה אי פעם, נחצה הסף. יותר אנשים גרים בערים מאשר בכפרים, בעיקר כתוצאה מהנהירה אל העיר בסין והודו. זו ההזדמנות הגדולה. לנצל את השינוי האדיר הזה ולהציל את העולם באמצעות העיר, עיר בת קיימא. The city is the last refuge of solidarity. The city is not a problem, the city is the solution. For everything, because everything you can have in a city. If you work well in a city, we can have a good quality of life. לרנר הוא חסיד גדול של פשטות, וברוח הזו הוא ניסח 3 כללים פשוטים, כללי זהב לעיר טובה. One is useless your car. Second, separate your garbage. Third, live closer to your work or bring work closer to home.
והמפתח לכל זה הוא קופסת המתכת המזהמת זוללת השטח והורס את העיר בה אנו מבלים חלק הולך וגדל מחיינו, המכונית. I started because the mayor of the city, he was trying to destroy all the history of the city to widening the streets for the cars. Sounds familiar to me. And I started with more students of architecture, a movement against it, because there is no way putting more cars. There's no city in the world that can be based on the car. עכשיו אני אנסה לחצות רחוב ראשי בבומביי, ורק לחשוב שקונצרן טאטה ההודי מוציא עכשיו לשוק המקומי מכונית שתעלה $2,500. תארו לכם את הרחובות שהם יוצפו במכוניות הזולות הללו. It looked to me that a car should be like our mother-in-law. אחותנת. אחותנת. Yes. Okay, we have to have good relationship, but we cannot leave. She'll conduct our life. If the only woman in your life it's your mother-in-law, you have a big problem. אז מי זאת בעצם האחותנת הזו? כדי לראות אותה באמת, יש רק דרך אחת. היא למעלה. 17 מיליון איש גרים בלוס אנג'לס רבתי. זו העיר עם מספר המכוניות הגדול בעולם. 27 אוטוסטרדות עוברות בתוך העיר, ובלי מכונית לא ניתן לזוז כאן. העיר הזו היא סיוט להולכי רגל. זה פשוט מגרש חנייה אחד גדול. הדבר הכי אנטי-סביבתי שאפשר להעלות על הדעת. הבחירה שלי בלוס אנג'לס כדוגמה לעיר רעה עלולה להיראות מוזרה, הרי המקום הזה הוא חלון הראווה של אמריקה. אבל מאחורי החזית הנוצצת מסתתרת מציאות שונה לחלוטין. אנחנו בדרום מזרח לוס אנג'לס, אחד האזורים העניים בארצות הברית. בעבר, עד לפני כמה עשרות שנים, זאת הייתה שכונה בסך הכל חביבה של מעמד בינוני, לבן צריך להגיד. אבל האוכלוסיות החזקות נטשו אותה, והן הולכות ומסתגרות בפרברים רחוקים יותר ויותר, ומה שנשאר כאן זו המצוקה והפשע, העוני והעליבות. Hey, you can come over. What is it about? It's about our ghetto place? Little boxes on the hillside. אנחנו בצ'ינו הילס, פרוור טיפוסי, עמיד למדי, בקליפורניה, תמצית החלום האמריקאי. אין כאן כלום מלבד בתים זהים כמעט, והחיים כולם מבוססים על המכונית. כל משפחה מחזיקה 2, 3 ואפילו 4 מכוניות, ותושב ממוצע מבלה את רוב הזמן הפנוי שלו סגור בתוך מכונית, שזה אומר כ4 שעות ביום. האינטראקציה החברתית מינימלית, הזיהום מקסימלי, והשעמום אינסופי. miserable part of my life. People should live in cities. And that's essential to such a small country like Israel, where you don't have enough land. Right. But people are obsessed with this American dream of having a nice house there in the countryside. But we don't have a countryside. People should live in the city, meet other people. Then everybody can join and collectively enjoy the countryside because you've got one left. Exactly. Exactly. How come people do not understand that? Oh, I don't know. אבל יש אנשים שדווקא כן מבינים את זה, ואפילו באמריקה. מחוף לחוף צצות קהילות שמבקשות לעצב בעיר שלהן חיים אחרים. זה טרנד שצובר תאוצה. החזרה ללב העיר. פורטלנד היא העיר האמריקאית שמובילה בכל הדירוגים הסביבתיים. עיר יפה, נעימה מאוד, עיר שמובילה חשיבה אורבנית נכונה. ומי שמוביל את פורטלנד הוא טום פוטר. שלא במקרה, המילה הראשונה שאמר לי ראש העיר הייתה קוריטיבה. We had the former mayor, the guy that started it all up in Portland a year or so. Yeah, he was, isn't he an interesting character though? He really is. We started in 1991, long before it was popular or people were even thinking about it, but we started back then doing things to make sure that we're
we're very conscientious about how we use energy. And between 1991 and 2007, we've actually reduced the greenhouse gases in the city of Portland. וזו העיר היחידה בארצות הברית שהצליחה לעשות את זה. אבל העניין הוא שהורדת הזיהום הושגה לא רק בגלל שיפורים טכניים, אלא בעיקר בזכות חשיבה עירונית נכונה. תכנון העיר בצורה כזו שיוצרת אורח חיים עירוני טוב, חברה טובה. הראייה החברתית הזאת, לאו דווקא העניין הסביבתי, היא מה שמבדילה את פורטלנד ואת קוריטיבה מערים אחרות שאולי מתחילות להיות מודעות לסביבה, אבל לא מבינות את הקשר בין סביבה לחברה. These folks who buy up these condos and apartments, that's exactly what they want. You know, they're close to the bus system, they're close to the streetcars, so they don't need to get behind the wheel of a car. They can just walk out their door and climb on public transportation, or better yet, ride their bicycles around. 75% of carbon emissions are related to the cities, and mostly to the cars. So all you have to work is in the concept of the city. I have nothing against owning a car, but you have to have an alternative. אם חשבתם עד עכשיו מכונית, כדאי שתתחילו לחשוב רכבת, ולא סתם רכבת, המגלב. הרכבת הזאת נבנתה בטכנולוגיה גרמנית, היא מחברת את נמל התעופה של פודונג עם העיר שנחאי, מרחק של 30 קילומטר, אותו היא עושה בשבע דקות. אתם יכולים לראות את המכוניות, הן נוסעות במשהו כמו 100 קילומטר, ואנחנו כבר, רגע בוא נראה, אני חושב שזה השיא, 431 קילומטר לשעה, שימו לב לזה. המילה האחרונה בתחבורה ציבורית נקייה בעיר נכונה. הוא אוטומטי לחלוטין, אין כאן נהג, נהדר. אנחנו במטרו של טוקיו בשעת הלחץ של הבוקר, ורק תארו לעצמכם מה היה קורה לעיר הזאת אם כל האנשים האלה היו באים לעבודה במכונית. הרכבת התחתית היא אלטרנטיבה מצוינת למכונית שהורסת את העיר. אבל אין באמת צורך לרדת מתחת לאדמה. שם מסובך יותר ולכן יקר יותר ונעים פחות. העתיד, אומר ז'יימה לרנר, הוא במקום אחר. ממש מול העיניים. Surface. Surface is the future. And it is possible. We did it. האלטרנטיבה הראשונה על פני השטח היא קודם כל אמצעי התחבורה העירוני המוצלח ביותר. זוג רגליים. אז למה אנחנו מחכים? בדיוק לזה. שביל אופניים אמיתי כמו כאן בפריס, כזה שמופרד מאזור הולכי הרגל, מופרד מאזור המכוניות בהפרדה אמיתית, פיזית, בגוף של בטון, שביל אופניים אמיתי שנמשך על פני העיר הגדולה כולה. בפורטלנד יש 500 קילומטר של שבילי אופניים, וזו העיר היחידה באמריקה שבה השימוש במכונית פחת בשנים האחרונות. מדרכות טובות, רחבות ורשת שבילי אופניים זה הבסיס. עליו מקימים מערכת חכמה של תחבורה ציבורית. על פני השטח, ברור. Mr. Mayor, this is the pride of Portland. Yes, it is. It's the electricity. Those people think we're crazy. No pollution, no noise, no accidents. This isn't rocket science. Yeah, exactly. And you know, people are coming back into the inner cities in America. But as they come back in, we want to make sure that they understand the value that Portlanders have about sustainability. We want to make sure that they practice it too. Most people who live in the Pearl don't own cars anymore. Because they've got a streetcar they can get on, it'll take them to the doctor, to the grocery store. You know, when I was a child, we used to have streetcars all over Portland. And then they went away because we wanted to be smart and use cars. It's kind of like when I get on one and I ride it, I'm sort of going back to my childhood because riding on a streetcar is different than anything else, and it's such a nice, peaceful experience. It's great.
אך מכל הרכבות הסופר מהירות בהן נסעתי עם שלל השמות האקזוטיים ומכל החשמליות הצבעוניות ורשתות המטרו המרהיבות, בעיניי, הכי מצחן, האוטובוס האדום הזה. It's hard to make simple solutions. Some mayors, they think, if it's so simple, why I didn't thought it before? But it always works better. אוטובוס, זה כל הסיפור, פשוט, הכי פשוט, כמעט בנאלי. אלא שבקוריטיבה נוכחתי לדעת שמערכת התחבורה הזו שפיתח לרנר, מערכת שמבוססת רק על אוטובוסים, דווקא היא החכמה ביותר מכל המערכות המתוחכמות והעיקרות שראיתי, והיא מה שהופכת את קוריטיבה למודל לתחבורה עירונית מעולה. To explain you my city, I'll make a small design. These are the main corridors of public transport. צירי התנועה המרכזיים בקוריטיבה בנויים לפי שיטת המשולש. בשני הקצוות, מסלולים לכלי רכב, והנתיב המרכזי הרחב מיועד לאוטובוסים הגדולים, בדיוק כמו האוטובוס הזה. These big buses, it holds 300 people. 270 in one bus, and 30, only 30 in all this. Because the bus is Volvo, is Swedish, is 270 Sweden passengers and 300 Brazilians. We have a headway, a frequency of every minute. This is quality in public transport. Olha só, oh good friend. No meio de suas obras, deixa eu contar. By chance, I met, they were leaders during my campaigns. I didn't. So what do you think about him? Para mim, é grande curitibano, tá? É o coração curitibano mesmo. Por isso que a gente vai onde vê que ele tá batendo. Olha. Legal. For a wheelchair. Yeah, a small elevator that allows every citizen using his system that is not usual in subways. And it's very, very, very simple. It's like metronizing a bus. Uh-huh. Here are the stations. עלייה לאוטובוס מהירה מאוד. משלמים מראש, התחנות שלרנר ייצב בעצמו אגב, הן בדיוק בגובה האוטובוס, נכנסים על אותו משטח, והכל קורה תוך שניות. It's giving the bus the same performance than a subway, and perhaps better. This system carrying almost the same number of passengers than a subway, and the cost 100 times less. שמעתם נכון, מאית. וזה היתרון הגדול ביותר של המערכת הזו על פני המטרו. קילומטר אחד של קו אוטובוס משוכלל כזה עולה אחוז, מאית, מקילומטר של קו מטרו תת-קרקעי. מדוע? פשוט. פני השטח. I think the bus is coming. אין צורך בתשתיות מסובכות, ובעיקר אין צורך לחפור. מה שהופך את המערכת הזו לאופציה ריאלית, ישימה במהירות בכל עיר, בתנאי שהיא מקבלת עדיפות על פני המכונית, ולא נאלצת להתחרות איתה על אותם נתיבים בכביש. 83 cities now all over the world using T-Bus Rapid Transit of Curitiba. Take care, because it goes fast. Okay, it goes fast. Hold, hold. Are you gonna fall down, okay? This, the sound. Once I went to Spain, I took the train, and the sound I liked was Próxima estación Bilbao. So I told the guys, I want the sound of the Talgo. I like when they say it's not possible, because it's always possible. You know, it's really actually like riding a metro subway, but it's more pleasant because we are on the outside. Works. You know, Egged, I think, is still the largest bus company they in the world. They could do it. They can do it, but they need priority over the car. They need designated lanes. Please, mayors from Israel, make this
dedicated lanes for public transport. Please, בבקשה. What the distance that we crossed? About 5 miles, 8 kilometers. 8 kilometers in 10 minutes. It's not bad. You know, the whole of Tel Aviv, from the port of Tel Aviv to the port of Jaffa, is only 5 kilometers. So you imagine, with a good bus system, we can do all Tel Aviv from south to north in 10 minutes, less than 10 minutes. From Be'er Sheva to Haifa. Yeah, from Be'er Sheva to Haifa. והנה השורה התחתונה. נסיעות היומיומיות של רובנו דומות מאוד בסך הכל, כמעט במסלול קבוע, בדרך כלל אפילו בשעות קבועות, מהבית לעבודה או ללימודים וחזרה. לנסיעות כאלה, אם יש אופציה גם זולה וגם איכותית, מהירה, כזו, אין שום סיבה לקחת אוטו. וזה באמת מה שקורה בכל הערים שמאפשרות אופציה כזו. אנשים פשוט מוותרים על המכונית. בזכות התחבורה הציבורית המצוינת התפנה מקום גם למכוניות, וקוריטיבה היא עיר ללא פקקים.